بوبور جنين مش لايم رخابين وغنم ام رخابين من بورجنين ام رخابين من بورجنين ما نحكي لك انا ياوس נראה לי נמשיך עכשיו ונמצא איזה מקום כאילו על הזה אבל בורגנים מחכים מחכים הוא עובד בשבילך. כן, את תוכל? מה המשמעות? למה המוזיאון הכניסו אתכם? מה הם רצו? אני חשבתי שאתם חלק מהניצבים במוזיאון. הייתי בתערוכות... אתה אדם פרטי שהגעת למוזיאון עם העוזר שלך? עם העוזרים, כן. עם העוזרים. בבית השקית? עם העוזרים. לא, אני לא יודעת את זה. טוב, אוקיי. אז לא ראיתי את הגברת. שאני אתייג אותה וזה... באמת? חמודה, אוהב באמת? אתם לא עובדים במוזיאון? זה לא... זה קשור לתערוכה, או משהו שהיה בקומה הראשונה, שהעבודה זו... אני לא קשור לשום תערוכה. אני יודע שזה נראה מוזר. אוקיי, אם אתה אדם פרטי, אז אני יותר מסקרן אותי. חשבתי שאתם פרופס, שסידרו אתכם ככה. לא נראה לי שעושים דברים כאלה בשביל לצחוק. זה עוד יותר מוזר עכשיו. יותר מוזר ממה שהיה קודם. זה רק הבדלי תרבויות לדעתי. נכון, יש כל מיני תרבויות בחיים. אז כזה תרבות, אני לא חושבת שיש פה, אז השאלה למה אתם עושים את זה?